בלילה ההוא נדדה שנת המלך. וכתוב במנהגי מעריל שמהפסוק הזה צריכים להגביע את הכל כשקוראים את הפסוק, מכיוון שזה עיקר הנס, שזהו תוקפו של נס, כלשון הגמרא. היינו עוד יותר מביטול גזירת המן, בקשת אסתר ותחנוניה, עוד יותר מהנס שאסתר נשאה חן בעיני המלך אחשוורוש. דווקא מה שאחשוורוש לא הצליח לישון בגשמיות ונדדה שנתו, זהו תוקפו של נס. ויוצא שתוקפו של נס הצלת עם ישראל היה קשור עם העניין של השינה של מלך שאינו יהודי, בשר ודם. ואמרו חז"ל, בלילה הוא נדדה שנת המלך, אומרים זה מלכו של עולם. למרות שאין מקרא יוצא מידי פשוטו, שנדדה שנת המלך אחשורוש, כשקוראים את המגילה, לומדים את הפסוקים, אז לא ששוללים את העניין כפשוטו, חס ושלום. מכל מקום אומרים חז"ל, שזה ביטוי לכך שנדדה שנת מלכו של עולם, זה השתלשל משם. שמכיוון שלמעלה נדדה שנת מלך מלכי המלכים, מלכו של עולם, מזה נשתלשל למטה שהיה, שהיה מצב שנדדה שנת המלך אחשורוש. וכדי להבין את זה, אנחנו יודעים שלמעלה, כיצד שייך עניין של שינה. הרי לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אלא שדיברה תורה בלשון בני אדם, שעניין השינה למעלה הוא על דרך שנת בשר ודם. הגוף קיים בשלמותו, רמח איברים ושסה גידים, אבל השינה פועלת שינוי בכוחות של הנפש של האדם, לא בגוף, שהכוחות הם בבחינת העלם. אבל הכוחות הגשמיים יותר, כמו כוח העיכול, פועל פעולתו באופן ובתוקף מיוחד דווקא בזמן השינה. ההיעלם הוא בנוגע לכוח השכל, להבחין בין טוב לרע, בין יקר לזול וכולי, והכוחות האלו הם בהיעלם, הכוונה שהם לא פועלים את פעולתם בזמן השינה. וההבחנה לא פועלת את פעולתה, כי כוח המבחין שבשכל הוא נמצא בהיעלם. ומהמשל יובן הנמשל למעלה, במלכו של עולם, שעניין השינה שם או שהבחנה והבחירה למעלה אינם בגילוי. הבחירה של מעלה היא אך ורק בעם ישראל. כי בנו בחרת מכל העמים, אתה בחרתנו מכל העמים. והבחירה היא באופן כזה שהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל מקרב העמים, לקח לו גוי מקרב גוי. וזו הבחירה העצמית של הקדוש ברוך הוא. מצד ההכרה במעלת ישראל, אתה בחרתנו מכל העמים ורוממתנו מכל לשון, שעניין הבחירה בישראל הוא באופן גלוי, ועד שזה פועל גם במקום שעם ישראל נמצאים בין העמים, עם מפוזר ומפורד בין העמים, אבל זה עדיין עם אחד, ניכר המעלה שלהם, כי הבחירה שבהם היא בגילוי. ואז דווקא לא ינום ולא יישן שומר ישראל. מכיוון שלא ינום ולא יישן, אז ניכרת המעלה של עם ישראל, בדרך ממילא. אבל כשאשר המצב למטה בעם ישראל הוא בבחינת שינה, כי אדם נקרא על שם אדמה לעליון. דע מה למעלה ממך, מה שלמעלה בא ממך, וזה תלוי בך. כמו שהמשנה אומרת והגמרא אומרת, במידה שאדם מודד בה, מודדים לו. זה פועל גם למעלה. ומכיוון שעם ישראל נמצא בשינה, זה פועל שגם למעלה נהיה עניין השינה. וזה המצב שהיה בזמן פורים, שישראל היו במצב של ישנו עם אחד. אמרו חז"ל שישנו מן המצוות. ולכן המידה של הקדוש ברוך הוא כנגד מידה זו שהאדם העליון היה אז גם בבחינת שינה והעלם, שנסתלק ונתעלם הכוח המבחין והמכיר בין עם ישראל לעמים, שממנו נמשך עניין אתה וחרטנו מכל העמים. ונפלינו אני ועמך. ובמעמד ומצב כזה, אז לא רק שלא מבחין ומכיר במעלת ישראל שזה יוצר ומהווה מצב של גלות, ולפניו כביכול כחשיכה כאורה, אלא שכוחות הטבע גוברים אז על כוחות הקדושה והרוחניות. ועל דרך מה שנאמר במשל שבזמן השינה הכוחות הנעלים הם בהיעלם, והכוחות הפשוטים הם בגילוי יותר, כמו כוח המעכל. ולכן על דרך זה במשל שכוח המעכל פועל יותר בזמן השינה מאשר כשאדם... ער על דרך זה גם בנמשל, שאלו שנאמר בהם ועמדו זרים, אז כל העולם כולו לא נברא, אלא בשביל עם ישראל, שזה הדרך כוח המעכל. אז בזמן השינה ובזמן ההיעלם, אז הם פועלים את הפעולה שלהם בתוקף יותר. ולכן אומות העולם גוברים בזמן ההיעלם של הגלות, ועם ישראל הוא מייצג את כוח השכל. רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, עם ישראל, שזה קשור עם חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן בזמן השינה שכוח השכל מתעלם, אז לא ניכרת המעלה של עם ישראל. ולא זו בלבד, אלא שכוח המעכל פועל בתוקף יותר זה כנגד אומות העולם. ובמצב כזה זקוקים להצלה מיוחדת, וזה התוכן של תוקפו של נס, כשנדדה שנת המלך מלכו של עולם, למרות שהמצב היה של ישנו מן המצוות, ישנו עם אחד, אז, ופעלו את השינה למעלה מצד בחירתם של ישראל, אבל מכיוון שהם עמדו במשך שנה במסירות נפש. ולא הסכימו להמיר את דתם, לא עלתה על ליבם של עם ישראל, אנשים, נשים וטף, שום מחשבת חוץ. זה היה למעלה מכל היגיון, למעלה ממדידה והגבלה, למעלה משינויים. וזה מה שפעל למעלה ששנת מלכו של עולם נדדה ממקומה. היה מצב של שינה והיא נדדה ממקומה, ונעשה להפך. עניין ספר הזיכרונות דברי הימים, שנמשך עניין הזיכרונות בדברי הימים של העולם הזה הגשמי, שזיכרון שייך לחוכמה, נהיה הבחנה בדברי הימים בסדר ההשתלשלות בספירות העליונות, עד לעולם הזה החומרי בגלות מדי ופרס, שעניין הזיכרון הוא המשכה מעולם נעלה יותר. ו... זה למעלה מכיסא הכבוד, אין שכחה לפני כיסא כבודיך, זה עולם הזיכרון, למעלה מעולם הבריאה, פנימיות האצילות. ועד שעניין זה נמשך באחשוורוש, מלך אינו יהודי, כפשוטו, למטה בעולם הזה הגשמי, שהוא נזכר. במי הוא נזכר? הוא נזכר במשה רבנו של הדור, מרדכי. ואחרי זה נמשך כל סדר. ההשתלשלות של המאורעות עד שאמר אחשוורוש את בית המען נתתי לאסתר ומרדכי נעשה משנה למלך אחשוורוש שהיא בעצם המדרגה הכי עליונה שאפשר להגיע אליה בזמן הגלות משנה למלך כמו יוסף שהיה משנה למלך מצרים בגלות מצרים שזו בעצם הנהגת וניהול כל מה שנעשה בכל מדינות המלך בהסכם טבעת המלך שלמטה, שזה נמשך מטבעת המלך שלמעלה. וזה התחיל בלילה ההוא כשנדדה שנת המלך, ולפיכך זהו תוקפו של נס. וימי הפורים לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרעם. פורים אינו עתיד להתבטל לעולם כמו שאר המועדים. ובמהרה וימינו נהפוכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ועל היהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. וכן תהיה לנו, כמו שאנחנו אומרים בהבדלה של מוצאי שבת, שמבדיל בין הקודש אל החול, בין ישראל לעמים. וכבר עשו תשובה ובנוסח ופסק דין הרמב״ם, ומיד הם נגאלים ומסמך גאולה לגאולה. בגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו במרב ימינו, ממש אמן.